סיכום בנקודות לשיעור מספר 52 בחלק י"ב, עמודים 1000 רשקפטט, 1000 רשלמד. נקודה ראשונה. למדנו בשיעור הקודם על ההבדל בין עיבור יניקה ומוכין. מצד הפה שבעיבור אין פה, ביניקה יש פה, אבל רק בניק ועיניים, רק בסוד הראייה, ובגדלות יש לו פה במקומו, שאז יכול גם שאותם פרטים יהיו פרטים שיכולים להתפשט לגוף, ואז יש לו כבר את מוח הדעת. נקודה הבאה. בשיעור זה אנו מבקשים ללמוד מה אפשר את ג' המצבים הללו מצד מוכין דה בינה וחוכמה. נקודה הבאה. במצב העיבור אין זיווג מצד הזירה בין בינה לחוכמה, כי אין לו מסך עצמי, אין לו פה, אלא מקבל רק דרך טבורו. נקודה הבאה. במצב הקטנות, יש לו חיבור בין בינה לחוכמה, כאשר הבינה יש בה למד בית שמות אלוקים, שם בחינת זת דבינה. מצד החוכמה, למד בית נתיבות החוכמה מצד שם אלוקים. וחיבורם יחד, הוא נותן את הדעת, אבל רק בבחינת כללות. נקודה הבאה. בגדלות מתחברים בינה מבחינת נון שערי בינה עם למד בית נתיבות החוכמה מצד שמות הוויה. החיבור ביניהם מאפשר את מוח הדעת שבו יש גם התפשטות לבחינת גוף. עד כאן היום. תודה רבה.